שוק תחרותי יותר הוא שוק הביטוח. כאן ההבדלים דרמטיים בתפריטי השיחות. בהראל, פרסומות והצעות שיווקיות יתישו אתכם בדרך לנציג שירות. חדש באתר הראל, הגשה ובדיקת סטטוס תביעה, מצב חסכונות, הפקת דוחות ואישורי מס, עדכון פרטים אישיים ועוד. במנורה נשבר שיא בקשת ההקלדות המוזרות. נא להגיש מספר תעודת זהות בין 9 ספרות כולל סדרת ביקורת. נא להגיש תאריך לידה. נא להגיש תאריך הנפקת תעודת זהות ב8 ספרות. את התאריך ניתן למצוא בתעודת הזהות מתחת לסעיף הלאום. ואפשר אחרת, בחברת שירביט למשל, אין בכלל תו שיחות. תודה שהתקשרתם לשירביט חברה לביטוח. גם זמני ההמתנה בשירביט מאוד שירותיים. בכלל ביטוח פניקס ומנורה המתנה יחסית סבירה, ומכאן זה הולך ומסתבך עד הייאוש שנרשם בהמתנה לנציג AIG. ב-AIG נהגים טובים משלמים פחות, ומעכשיו גם ממתינים.